לחיות בשלום, כתבה ריקי זקן. כולם לוחצים ידיים, מחפשים את יונת השלום בשמיים. יכולנו לראות, זה היה בחדשות, ליצנים לא חייכנים ובלונים לא נחמדים שהעדפנו רחוק. היינו בשוק, זה מוזר, איך אפשר שבלון לא יהיה מאושר? וליצן לא חייכן, חבל על הזמן, זה לא לעניין, לא רוצים אותו, שיסתלק מכאן. שיחלוף לידינו רק ליצן נחמד, שישיר ייתן יד. ובלונים שמחים יעופו יחד ונצחק, אמן ורק נצחק. אמן שכולם כבר יבינו היום. צריך ללמוד לחיות בשלום. זה שונה וזה אחר, צריך ללמוד להתחבר, בינינו לא צריך גדר, בלי מחסומים להתחיל לדבר. זה לא קשה, זה אפשרי וגם בריא, שרק בלון שמח יעוף לעברי. וכל עצן בחוץ ירקות חופשי, זה ממשי. כי זה טבעי לחיות בשלום. פרפר שחור, פרפר לבן, מעט ריקי זקן. הנה פרפר לבן, הנה פרפר שחור. פרפר לבן אושר, פרפר שחור לומר. והגינה צועלת, ירוקה ומזמינה, פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. בשמש של סתיו צמח לו חצב, טיפות טל מעליו. חצב ישר בלגינה, מצד אל צד, עונה, מזמין פרפר לבן ופרפר שחור, באותה ההזמנה. פרפר לבן, סב סב, פרפר שחור, סב סב, מסמכים את החצב. עלים נושרים בגינה, ענן אפור מעל חנה,
והוא מזמין פרפר לבן ופרפר שחור באותה ההזמנה. הנה פרפר שחור, הנה פרפר לבן, עפים אל תוך קשת בענן. אתה גדול, כתבה ריקי זקן. אם אין בלבך את הכעס, אתה אלוף. אם אין בלבך את הכעס, אתה גדול. אם ניצחת את הכעס, אתה גיבור. אם ניצחת את הכעס, יש לך אור. אם ניערת את הכעס מעליך, אתה חופשי ומשוחרר. אם ניערת את הכעס מעליך, אין כמוך מאושר. אם אין בלבך את הכעס, יש לך יותר מכל השאר. אם אין בלבך את הכעס, אתה יפה. בעולם אידיאלי, כתבה ריקי זקן. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם, בלי הבדל אם הוא הגיע מכאן או משם. בלי לעשות עניין אם הוא שחור או לבן, ובלי קשר אם הוא שקט או רעשן, חרוץ או עצלן. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם. בעולם אידיאלי, כולם קרובים לכולם, לוחצים יד, מחליפים מילה. עולם אידיאלי, מלא בחמלה. בעולם אידיאלי, כולם לב בלב ויד ביד, מקבלים כל אחד, לא חשוב מאיזה מעמד. מחייכים פרחים בסובע, וכולם צומחים לגובה. יודע כל אחד שהוא חבר
מיוחד. בעולם אידיאלי, אח עם אח בא לשמוח. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם.